Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. מה שלומך? מעולה, מעולה, מרגש, מרגש. בסדר גמור. אה? כן, כן, אני רגוע. הנה אמא שלי! לא, אני באמת באמת מתרגש. האמת שהכי מרגש אותי, שלא יהיו יותר שאלות ברחוב, מתי עונה שנייה? זה כאילו צץ, אנשים מתוך שיחים, כאילו יוצאים וצועקים מתי עונה שנייה. הנה אבא שלי, רגע. אני נורא שמחה היום, ואני שמחה להיות כאן. מה הולך לקרות בעונה השנייה? אני לא זוכר. כבר יכולה להגיד שהיא לא כמו העונה הראשונה. האמת שזו עונה הרבה יותר מטורפת, מצחיקה, אפלולית משהו מהעונה הקודמת. את פותחת מצלמה וזה עובד, באמת זה רגעי הקסם של קולנוע וטלוויזיה שאי אפשר להסביר. קרו דברים עם הסדרה הזאת ש... אני בלחץ עם השיער. והפתעות, הפתעות, יהיו הרבה הפתעות. סצנות אקשן יותר, יותר מתח. רומן סוער? אתם צריכים לראות כדי לדעת. נראה לי כולם יופתעו מהעניין הזה. ממש כימי, אני חייבת להגיד את זה. נכון, שלום. אני חייבת להגיד שמקודם אמר לי שהכימי הכי טובה שלו על הסט הייתה איתך. נכון, כי, כן. מה קורה עם הצו? הצו מת, די, הצו נקבר, אנשים לא שחררים את רגי, אבל הוא מת, הוא נקבר. מה עם יונה? מה עם יונה? יונה מתה. נתנאלה! יונה מתה. עונה שלישית. מתבשלת, מה שנקרא. בסדרה עצמה יש מלא קללות. לא. מה, לקלל ככה? בטלוויזיה? מה, להגיד? באמת? לא, עוד לא אגיד. אני בת ימי כפרה, אני לא... אני חננה, אני הכי חנונית בכל הסדרה הזאת. ושרמוט עליך, לך זה... יאללה. בפה שלך, אונקוס, אמק. חרה על הפרצוף שלך. בלה. פס ימניה, כי הפו עליך היה. יובה נברות. מה זה? פי שלי בפה שלך. זה יפה, זה יפה, רוכשים שפה. כל רגע אהבתי להיות שם. מיי גוד, מה מחכה לכם? אין לך פאקינג מושג. שיהיה בהצלחה בעונה השנייה. תודה רבה. תודה לך.